ריקוד מעגל, בואי ונרקוד. על קו המעגל, אחת לפנים ואחת לאחור. אחת שייף, הצידה לאחור פנימה, צ'אצ'ה ברגל שמאל, טוויסט, טוויסט, צ'אצ'ה בימין לאחור, צ'אצ'ה בשמאל, והחלק הראשון חוזר שוב עם שינוי. אחת לפנים ואחת לאחור. אחת שייף, צידה וצ'אצ'ה צ'ה, סיכול למרכז המעגל, צ'אצ'ה לאחור. פנים למרכז המעגל, החלק השני. שב על ימין, צעדה תימנית בשמאל. שב וצעדה תימנית בשמאל. בחלק הזה אנחנו נותנים ידיים, מי שנמצא לידינו, כפיפה וצ'אצ'ה-צ'ה, כפיפה ברגל שמאל, נגד הכיוון וצ'אצ'ה בשמאל. פנים לכיוון ההתקדמות, עקב, עקב, על ימין וצעדה תימנית ברגל שמאל. אני אחזור על החלק השני שוב. שב ימין צעדה תימנית, שב וצעדה תימנית, כפיפה בימין ימינה וצ'אצ'ה-צ'ה, כפיפה בשמאל וצ'אצ'ה בשמאל, עקב, עקב, על ימין וצעדה תימנית ברגל שמאל. אני ממשיכה, צ'אצ'ה-צ'ה על קו המעגל ולאחור, פנים למרכז, צ'אצ'ה לפנים וסיבוב בשני צעדים, אני מסיימת עם הפנים למרכז המעגל, נכנסת לפזמון, ימין ושמאל, שב ימין תימנית שמאל וצעדה תימנית, על ימין ימין וצעדה תימנית בשמאל, עם מחייה נמוך, מסיימת את הריקוד, החוצה, החוצה, שב ותימנית שמאל ועל ימין, חת וטה-טה-טה, יד גבוה לסוף הריקוד. יש באש הזאת משהו נוגע, משהו מתנועע שעושה לרקוד. יש בי אש כזאת שלא נותנת לעצור, שלא פוחדת מהשחור, שמעיזה להשתגע. כל כך קרובה לאינסוף שהוא אחד, פתחי את כל כולך.